שומעים שזה הארץ. השבוע הפודקאסט של הארץ, ליאור קודנר באולפן. השבוע אנחנו כאן בימי ראשון ורביעי. בפרק הבא ננסה לנתח את תוצאות הבחירות בארצות הברית, אבל הפעם אנחנו עמוק בזירה המקומית. הפרשה הביטחונית שהותרה לפרסום מסבכת את בנימין נתניהו ואת הלשכה שלו. עם בר פלג ואורי משגב ננתח כיצד ניסו אנשי נתניהו להוריד מסדר היום את העסקה לשחרור חטופים. נשאל איך זה מתחבר למכונת הרעל ומדוע השב"כ כבר מואשם ברדיפה פוליטית. בהמשך, פרופסור אדם שנער מנתח במאמר חדש מדוע המחאה נגד ההפיכה המשטרית הצליחה, אך כעת הציבור הישראלי לא יוצא לרחובות. ולבסוף, כמעט כל יום נהרגים ונפצעים ישראלים מירי רקטות או מפיצוץ כלי טיס בצפון. עם יהושע קליסקי נדבר על כלי הלייזר החדש, שאמור להוריד חלק מהאיומים, ועל ההגנה האווירית של ישראל, שלמרות האבדות הקשות, מביאה תוצאות מרשימות. בסוף השבוע האחרון פרסם העיתון הגרמני בילד מסמך רשמי של החמאס שחושף את תוכנית הפעולה שלו לזרוע פירוט בתוכנו, להפעיל לוחמה פסיכולוגית על משפחות החטופים, להפעיל לחץ פוליטי פנימי וחיצוני על ממשלת ישראל, לקרוע אותנו מבפנים ולהמשיך במלחמה אנחנו פותחים בפרשייה הביטחונית שלאט לאט מותרת לפרסום בלשכת נתניהו בסביבת לשכת נתניהו. שלום בר פלג. שלום שלום. ושלום אורי משגב. שלום שלום. אז יש צו איסור פרסום, שאנחנו צריכים לפעול במסגרת צו איסור פרסום הזה, למרות שהיו כל מיני הודעות מלשכת ראש הממשלה שבמפורש הפרו את הצו, אבל בר בוא תעשה לנו סדר. מה אנחנו יודעים ומה אנחנו יכולים להגיד. אז בעצם עד uh, ליום uh, שישי באזור השעה שש בערב, הצו איסור פרסום היה כה גורף שאסור היה בכלל לומר שיש צו. ואסור לומר שיש פרשה. Uh, זה, היה, זה היה הצו uh, בשלב ההוא, ובשישי בש... באזור השעה שש בערב, לאור uh, uh, פניות רבות של כלי התקשורת, uh, אנחנו היינו הראשונים שאתרנו, ולאחר מכן כלי תקשורת נוספים. בית המשפט בעצם התיר לצמצם איזה שהם שניים שלושה משפטים, כי באמת כבר חרושת השמועות הייתה קשה מאוד. אגב, גם השב"כ תמכו בזה, זאת אומרת, לא היה פה איזו התנגחות, אלא השב"כ והמשטרה הודיעו לבית המשפט שהם מוכנים לצמצום, ונתנו איזושהי פרפרזה שהתפרסמה ביום שישי בערב. אז בוא תגיד לנו אותה. הפרפרזה בגדול אומרת שישנה פרשה ביטחונית שנעצרו בה חשודים, והיא נוגעת להדלפה או החזקה של חומר מסווג. שעשוי היה לפגוע במטרות המלחמה, ככה הם אמרו בביטחון או במטרות המלחמה. בלי להזכיר את האנשים, השמות שלהם, שאנחנו גם עדיין לא יכולים להזכיר, להזכיר וגם להזכיר. להזכיר את ראש הממשלה. כל מה שהם אמרו זה שיש חשודים שנעצרו. זו, זה, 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 נוס... זה נוסח ההחלטה. אבל בעצם, דקות ספורות באופן יחסי לאחר הפרסום הזה, אנחנו מקבלים הודעה מלשכת ראש הממשלה, שאומרת שאיש מעובדי הלשכה לא נחקר, לא אה, אה, נעצר ולא כלום. וזה אנחנו יכולים להגיד שזה שקר. אנחנו כבר אמרנו שזה שקר, מיד אחרי. כי כאילו, עם כל הכבוד, הם לא יכולים לנצל את הצו לכיוון אחד. וצריך... שמה הייתה המחשבה שם? לנסות להרחיק את זה כמה שאתה רוצה? כן. תוך יומיים, שלושה, אולי אפילו היום, הצו יוסר, ואז האמת תתגלה, ועם עובדות כאלה קשה להתווכח. קודם כל, לצערי הרב, בשנים האחרונות, אנחנו רואים שאפשר להתווכח עם עובדות ברורות מאליהן. <laughs> אה, מה, יגידו, בסוגיות. אנחנו לא <laughs> שילמנו את המשכורת, מישהו אחר שלהם? אז שיגידו, כן, הם, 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 הם ימצאו הרבה דברים. אני גם רואה את זה, אגב, לצורך העניין, בטוויטר הפרטי שלי, כשפרסמתי תמונה שצולמה על ידי לשכת העיתונות הממשלתית, של אותו אדם, אותו חשוד, אותו עצור, יורד ממסוק עם ראש הממשלה נתניהו ופמלייתו, כאילו, מה, הוא לקח אותו טרמפ? מה... הוא <laughs> עזר לסחוב את המ� בסדר, יכול להיות, הכביסה. אז אין בעיה. אז פרסמתי עוד שלוש תמונות מבסיסי צה״ל, ומה... שג... ששם הוא נמצא ומישיבת ממשלה. כאילו, אי אפשר להתכחש לדבר הזה. אבל נתניהו לא יודע, הוא לא שם לב, הוא לא הכיר אותו בכלל, אבל... זה לא יודע איך קוראים לו. אבל הנה, העובדה היא שבסופו של דבר, במוצאי שבת, בהודעה ארוכה ומפורטת שלשכת ראש הממשלה מוציאה שלחלוטין עוברת על צו איסור הפרסום, הם כבר לא אומרים שהוא לא עובד אצלם. הם מתחילים לומר, הוא לא היה בדיונים מסווגים, הוא לא נחשף לחומר מיוח מסווג, אבל הם כבר חוזרים בהם גם מהבחינה הזו. ו ו ו וזו הסיטואציה שאנחנו נמצאים בה. אני יודע שאולי לחלק ניכר ממאזיננו, האירוע קצת מגוחך, כי ברשת הרבה דברים כבר כתובים, אנחנו עדיין צריכים להיות כפופים לצו איסור פרסום, לכן אני גם אנסה להיזהר פה בדברים שאני אומר. אורי, מבחינת משפחת נתניהו, הסביבה שלו וכולי, מה שונה בהתנהלות הפעם מההתנהלות הרגילה? הרי מכונת הרעל, אנחנו מכירים אותה, מדליפה מדי פעם כל מיני דברים מוזרים ולא נכונים, וזה עבד להם שנים, מה עכשיו לא? ראשית, הפאניקה מזכירה את ימי הקלטת הלוהטת. הריצה הזאת שבר מתאר עם, עם הודעות שחושפות יותר ממה שצריך, אפילו לשיטתם. מידע על תבהלה. אחרי זה, אני רוצה להגיד משהו על המעטפת ועל שיטת הפעולה שאנחנו מכירים. זה מתחיל בהכחשה, אחרי שכפי שנאמר פה, הכחשה לא מחזיקה מים, זה הולך לבידוד. בארגונים האלה זורקים מתחת לגלגלים את החייל ששמח. פשוט אמרו עליו שהוא לא הדובר של ראש הממשלה, מיד סביבתו אמרה, זה לא ישתלם לכם, ואז אולי בגלל זה שינו את ההודעה. אבל החשוב מכל זה המסגור. והמאמץ הגדול של חצר נתניהו מאתמול בערב זה למסגר את הפרשה, לצמצם אותה לכדי פרשת ההדלפות, ומיד, כמובן, אכיפה בררנית למה לא חוקרים הדלפות אחרות. זו פרשה הרבה יותר גדולה מפרשת ההדלפות. אנחנו לא יכולים לספר פה יותר מדי על החשדות ועל... כלל העצורים, ואנחנו גם לא יודעים מי יחקר וייעצר בימים הקרובים. אבל זאת לא פרשה על איזושהי הדלפה זו או אחרת, זאת פרשה על הנדסת תודעה, על ניסיון להפעיל מבצעי השפעה על אזרחי ישראל. ואגב... כתבנו על זה בארץ כבר בספטמבר, היה אפילו מאמר שלי בדעות, עוד אנשים התייחסו לזה, ראינו את זה קורה. הסיפור... אבל זה לא לגיטימי במשחק הפוליטי? אתה יודע, מטרתו של ראש הממשלה להשפיע, הוא פוליטיקאי, צריך שיבחרו בו. לא, לרגל בתוך מערכת הביטחון זה לא לגיטימי. ל לעשות שימוש במידע או מודלף, או מסווג, או מסולף ומזויף. בכסות של מערכת הביטחון, זאת עבירה חמורה מאוד. לשתול מידע בכל מיני כלי תקשורת ואז לצטט אותם אותו בנאומים שלך, הזו, זה, זה כן חציית קווים. אנחנו לא מופתעים כבר מכלום אה, מהארגון הזה של חצר נתניהו ומשפחת נתניהו, אבל זאת כן פרשה גדולה. בר, המטרה המרכזית פה זה בעצם לסכל את המחאה נגד נתניהו ולעצור את משפחות החטופים מלצעוק חייבים להגיע לעסקה עכשיו? זו המטרה שאנחנו כן יכולים להתייחס לזה? אז אני אומר ככה. אם אתה מציב את האירועים על ציר זמן, מהראשון בספטמבר ואילך, אתה יכול לשים לב ולבדוק מה קרה באותו זמן במדינה. אז אני אזכיר, ב-31 באוגוסט אנחנו מתחילים לקבל את השמועות במוצ"ש בלילה, בשער בגין, במטה המשפחות בכיכר החטופים, כל אחד איפה שהוא היה, על מציאת גופות של חטופים. בראשון בספטמבר, ב-6 בבוקר, דובר צה"ל מפרסם, שישה חטופים נרצחו, אנחנו מכירים את זה, האירוע הרי זעזע את המדינה, ובאותו הלילה, אותו הערב ליתר דיוק, מטה המשפחות לראשונה מייצר הפגנה ולא עצרת, והסמנטיקה ש... הזאת חשובה מבחינתם, בדרך בגין, יחד עם כל המשפחות. הפגנה גדולה גם. ומה זה הפגנה גדולה? ההפגנה הגדולה ביותר שהייתה פה, להערכתי. יותר גדולה גם מההפגנות נגד ההפיכה, מההפגנות הגדולות ביותר שהיו. זה היה של הראשון בספטמבר בערב. פתאום יש מומנטום? זה לא רק מומנטום, יום אחרי זה היה יום זעם, ובמשך כל אותו שבוע, אלפים הגיעו מדי ערב לבגין. אלפים בערב, באמצע שבוע, זה לא משהו שקורה. זה קורה במוצ"שים, זה קורה... בדרך כלל זה עשרות, אולי 200, 300 איש, אבל אלפים זה לא, וזה קרה כל ערב באותו שבוע. ואם אני שנייה הולך על ציר הזמן, אז בראשון בספטמבר אנחנו מתבשרים על הידיעה ויש הפגנה מאוד ג יצא שם למה שניסו להגדיר כאיזשהו סוג של אל גלנד חדש, אני אזכיר, היה איילון, רימוני הלם, כל זה היה פה בראשון בספטמבר. בשני לספטמבר, יום זעם. מה עוד קורה במקביל בשני לספטמבר? מסיבת עיתונאים של נתניהו, שבה הוא מרפרר, בתוך המסיבה הזאת הוא מדבר על החשיבות של ציר פילדלפי, הרי כמה ימים לפני כן קיבלו החלטה שלא יוצאים מפילדלפי, ואחרי שהוא מסיים לדבר על החשיבות של, של, של uh, פילדלפי, הוא מציג מסמך. פתאום נזכר במסמך שעמ בינואר, בהחלט. להגביר הפצת תמונות וסרטוני חטופים בשל הלחץ הפסיכולוגי שהם יוצרים? לעשות הכל להגברת הלחץ הפסיכולוגי על גלנט? להמשיך את הקו שנתניהו אחראי למה שקרה? לפגוע בנרטיב הישראלי כאילו הפעולה הקרקעית משרתת את החזרת החטופים. עכשיו, הוא לא אומר זה מסמך של סינואר, הוא אומר מסמך בכירים, אני לא יודע, יש לו איזה ציטוט כזה שם. אבל הוא מדבר על המסמך, על המסרים המרכזיים בו, שבין היתר מדברים על הניסיון לפלג את העם, להפעיל לחץ על הממשלה, וטרור פסיכולוגי על משפחות החטופים. גם מוצא דרך להיכנס שהוא בשר הביטחון, כמובן. כמובן, וזה בשני בספטמבר. הזמן טיפה מתגלגל, ובאזור השלישי-רביעי יוצא אותו פרסום בג'ויש כרוניקל, שאני לא יודע במאה אחוז כמה הוא קשור בליבת החקירה הפליל יוצא סיפור הג'ויש כרוניקל, שמדבר על זה שסינואר יבריח את החטופים דרך פילדלפי. אני אציין במאמר מוסגר שחודשיים לפני כן אני פניתי לדובר צה״ל בהצהרה לתקשורת, זה מצולם, שאלתי אותו האם יש מודיעין על זה שהם יברחו, אמר אין. גם אחרי הפרסום הג'ויש כרוניקל, מיכל פעילה, אם אני לא טועה, מחדשות 12 פנתה ושאלה, אמרו אין מודיעין. כולם שאלו את זה, כולם הרגישו שהפרסום הזה לא, לא ברור. זה בשלישי וה... התברר כשקר אגב, בדיע... זה מאוד מהר. יום יומיים לאחר מכן זה גם התברר כשקר, אבל בינתיים כבר שרה נתניהו במפגש עם משפחות חטופים אומרת להם, שמעתי שסינואר יבריח אותם, וזה נורא מסוכן, בשביל לה... להבהיר את החשיבות של ההישארות בציר פילדלפי. ובשישי בספטמבר, ערב ההפגנה הגדולה השנייה שתהיה ביום שבת, שישי הוא יום שישי, יוצא אותו פרסום בבילד. ההפגנה הגדולה קורית ביום שבת, ההפגנה הגדולה השנייה, עדיין מאות אלפים מגיעים אולי טיפה פחות גדולה וביום ראשון לאחר מכן, ישיבת ממשלה, נתניהו מקריא את אותו פרסום בבילד. תזכיר לנו מה זה? אותו פרסום בבילד שהכותרת שלו זה מזעזע, תוכנית סינואר למשא ומתן, איזושהי מפת דרכים כזאת. זה, זה כמובן לא סינואר, גם הכתבים של הבילד לא כתבו בשום מקום שזה סינואר. לצערי הרב, הם עובדים בטבלואיד, והכותרת שלהם uh, הייתה קצת, uh, אתה יודע, מסביב, ולקחה את זה כמה צעדים קדימה. ואני אציין פה את הקריקטורה שבידרמן צייר בהארץ, שהיא פשוט הייתה מדויקת, פחות או יותר באותו יום. רואים של... שם ציר זמנים כזה? ציר ציר זמן... של אחד מעביר לשני? של נתניהו uh, מתקשר uh, uh, אל הבילד, וכמו מוכר עיתונים זורק את הידיעה לבילד, ואז מרים את העיתון עם סימן קריאה וצועק, תראו מה, מה הם פרסמו. Uh, וזה פחות או יותר כנראה מה שקרה שם. נוסיף עוד כמה דברים לשבוע האינטנסיבי הזה של תחילת ספטמבר. לפני הפרסום בג'ויש קרוניקל, יש תדרוך בהול של נתניהו לתקשורת הזרה, אבל כבר בראשון, ב-1 בספטמבר, צביקה מור, מפורום תקווה, גבורה, אבא של החייל החטוף, איתן מור, מקורב מאוד למשפחת נתניהו, מהדהד מסרים כל השנה נגד עסקה בפעימות, בשלבים, שכוללת הפסקת לחימה. כבר ב-1 בספטמבר הוא מהדהד. למיטב ידיעתי, פעם ראשונה את הסיפור על זה, על תוכנית להברחת חטופים דרך פילדלפי לאיראן. אני מזכיר, אגב, שאיראן לא גובלת בצירפיידלפי, אבל... אבל התחילו לנגן על סיפור איראן אה, בדיוק בתקופה הזאת. ואם אני אורז את כל מה שבר מספר פה, ומכניס פנימה גם את עמית סגל, שמיד אחרי הפרסום בבילד, נכון. לפי המדידות שלי, 26 דקות. מצייץ, מהדהד את הסיפור של הבילד ואומר, אה, בינואר התועמלנים מהארץ ומחדשות 13, צחקו עליי, מה תגידו עכשיו? הוא בעצם זאת... כתב בטלגרם שלו, זה מה שפרסמנו מילה במילה. זה מה שהוא כתב. בדיוק. זאת אומרת, המבצע, בדיוק כפי שאנחנו מכירים, הוא מוקרן מלמעלה, יש מי שדואג גם... להעביר אותו למשפחות. שזה משפח... מה זה, בואו נפרד בדיוק בנקודה הזאת. מישהו מחליט, שהשאלה מי זה המישהו הזה, אנחנו לא יודעים להגיד שזה נתניהו, נתניהו גם נוח לא להגיד שזה נתניהו, אולי זה הבן שלו. בואו נסתכל או... מה המטרות. המטרות, ואגב, אני מאמין שזה רק תחילת הפרשה, וכיוון ששב"כ חוקר אותה, אני חושב שהיא תחקר יפה מאוד גם אחורה, וזה לא, זה לא רק מתחיל לא ב-1 בספטמבר, אלא סבחמב. יכול להיות שזה יתחיל ב-7 באוקטובר שנה שעברה. והמטרות של תוכנית ההשפעה... החל בעצם מ-7 באוקטובר, היא להטיל דופי, כמובן באמ"ן, כמובן במטכ"ל, בשב"כ. שזה מה זה, לא העירו את ראש הממשלה? לא העירו אותי, לא משכו בדש מעילי, לא התריעו. והכי חשוב, לטרפד את המחאה, שהיה לה פוטנציאל, דיברנו על זה פה במשך חודשים, כן להתפוצץ מתישהו, וכשצריך לטרפד, וזה הנורא מכל אולי. לטרפד גם עסקאות חטופים. למה זה עובד? כי אתה מעביר את הכדור לצד השני, אתה אומר שהצד השני הוא סרבן והוא מסרב לכל עסקה ויש לו תוכניות מאוד גרועות ולכן אסור לדבר איתו בכלל? אתה חייב כל הזמן איזשהו ספין שישרת את זה שאתה דוחה עסקה והפסקת לחימה. הפסקת לחימה פירושה נפילת הממשלה, כך תרגמנו את זה אז. אז פעם זה היה פילדפי, לפני זה זה היה לרגע מסדרון נצרים, עוד לפני זה זה היה רפיח. וכולי וכולי, אין לזה סוף. השאלה האמיתית היא, אם הפעם סוף סוף יפוצח גם המנגנון, ואיך זה עובד. כרגע זה רק אקדח מעשן, שמצאו אותו שאנחנו יכולים עוד לפרט מהו? אנחנו לא יכולים יותר מדי לפרט. אנחנו נלך לפי מה שלשכת ראש הממשלה כתבה, הם אנשים אחראיים. קדימה. יש את הייעוץ המשפטי שלהם. הם מדברים בעצם על ההדלפות לבילד. וכמו שידידי פה אומר, לא בטוח שזה כל הסיפור. Uh, ולכן להם נוח כרגע. הדלפות זה ממש מי נתן להם את המסמך. נכון. ובגלל זה הם באים וכהרגלם אומרים, למה חוקרים את זה ולא את זה, ונותנים שלל פרשיות של הדלפות מהסרטון שפורסם בחדשות 12 מתוך חומרי החקירה בשדה תימן, דרך חשדות שעלו כנגד גלעד קריב על חומר מסווג מוועדת החוץ והביטחון. שזה תמיד אבל השיטה כמו עם משפט נתניהו, גם להגיד... אבל גם השיטה כמו משפט נתניהו, זה במקום לדבר על ארוחות שפים. לדבר על חמגשיות, ובמקום לדבר על תכשיטים וכיוצא בזה, לדבר על סיגרים, כן? ושמפניות. אז עכשיו, זה לא הדלפות ידיעות מסווגות שלא אמורות להיות בידיים של יועצים פוליטיים וכיוצא בזאת, אלא הדלפות לכלי תקשורת. זה ניסיון לגמד את הפרשה ולמסגר אותה ולומר, ול... הם צבועים וזאת אכיפה בררנית. עוד ו... מעט, אגב, זה יגיע למצב של אה, אולי... אה... הצבא או השב"כ או המשטרה בכוונה מנסים פוס, להפיל ראש ממשלה. אבל למה, למה עוד מעט? זה כבר קורה. בדיוק, למה עוד כבר מעט? מרשת... כבר שנים הרי שיאיר נתניהו כותב את הדברים האלה. הדיפ סטייט. הדיפ סטייט, כולם מדברים על זה ביממה האחרונה מבחינתם, ואני אני מעריך שאם יהיו, באמת, אני מוכן לתת פה את ההימור הזה, שאם יחקרו ויעצרו עוד אנשים מסביבת ראש הממשלה, מלשכת נתניהו, Uh, המילים הפיכה צבאית יהיו פה uh, uh, בחלל האוויר מהצד uh, של לשכת נתניהו. השאלה המרכזית פה אבל כרגע זה מי נתן את ההוראה? זאת אחת השאלות המרכזיות uh, שבודקים בתוך החקירה הזאת, ואני uh, חושב שזאת תהיה העבודה הקשה שלהם. אני אזכיר שגם... למרות גם... שאתה יודע, יש טלפונים, תפסו, אולי יש התכתבויות בעידן האלקטרוני. אמנם בימים שעברו מחקירות תיק 4000 וחקירות הפרשות ההם שבהם לא היה לנתניהו טלפון היום, יש לו טלפון. טלפון חכם אפילו. טלפון חכם אפילו. אבל חכם אני מניח אפילו. שלא ימצאו איזה וואטסאפ I... מנתניהו, I... בוא תתביא את אני... זה I... לביט. אני מעריך שלא נמצא שם שום דבר uh, uh, כזה, ואני מניח שהדברים הם הרבה יותר מתוחכמים. ואתה יודע, גם תמיד יכולה להיות האופציה שאולי נתניהו לא נותן את ההנחיה באופן מפורש. אני אזכיר גם בתיק 4000, אחת הראיות המרכזיות זה מה שנקרא פגישת ההנחיה. אני גם לא בטוח... פה בצ... יכול להיות שיהיה עודד מדינה פתאום. יכול להיות שגם פה יהיה מה שקראו לו פגישת הכורסאות, פגישת היין והתאנים, כל אני לא יודע איך זה היה פגישת פה. פגישת הסיגרים. יכול להיות שפה לא היה בכלל פגישה כזאת. יכול להיות שפה... רוח היו... המפקד, יודעים איך הלשכה עובדת. רוח המפקד כבר כל כך ברורה, שכל היועצים יודעים א בואו נזכיר רק מה פתח הפעם את החקירה ויחסית הקל על ההתקדמות בה. וזה חברנו רונן ברגמן, לזכותו יאמר, הצביע על זה בשלב מוקדם מאוד. פה נעשתה גם אווירת ביטחון מידע רצינית. זה כבר לא רק ספינים ונרטיבים. זאת עצם המסמך המפורש כן, שאפשר וזה... לזהות אותו, יודעים ו... איפה הוא מסתובב. כמובן סולף וזה לא... והוא הוצג בצורה לא נכונה, אבל הייתה פה אווירת ביטחון מידע שאני לא אחזור עליה, שאותה יחסית... קל uh, באמצעי החקירה של השב"כ לגלות ולהתחיל ללכת אחורה uh, לפתוח את הפלונטר הזה. אני רוצה להוסיף uh, עוד משהו בנושא האווירה והמעטפת שבה עובדת נכון ליום לשכת uh, חצר נתניהו. תראו, אני ממש כמה ימים לפני הפרשה, ואנשים גם התבלבלו, מיד אחרי התקיפה באיראן תהיתי מה עומר דוסטרי, דובר ראש הממשלה החדש, עושה בבור בקריה. כי היו ו תמונות שלו. היו תמונות שלו, שאלתי אם הוא הספיק בכלל לעבור את ההליכים של סיווג ביטחוני, שותף סוד, ולא עברו יום או יומיים, כמובן לא נהניתי, נהניתי בהתחמקויות, לא עברו יום או יומיים והתבשרנו שהוא אכן הוציא, אה, עשה עבירות ביטחון מידע חמורות בתמונות שהוא הוציא. בליל התקיפה באיראן. בליל התקיפה. פשוט הוציא תמונות ואפשר היה לראות שם כל מיני דברים שלא, שלא אמורים לראות. שלא אמורים בשום אופן לראות, אה, ולא נגיד מה, אבל בכל מיני אה, אה, פינות של התמ זה מראה על איזושהי אווירה של הפקרות, של פריצת גבולות. כל מי שהתעסק פה, אגב, גם כתבים, כשאנחנו מתעסקים בדברים ביטחוניים, יש דרכים לעבוד. יש כמובן דובר צה"ל, יש צנזורה. צנזורה, אגב, בלשכת נתניהו, עוד פעם חזרו להאשים אותה פתאום, איך הצנזורה אשמה, ברור. אני, אני אתן פה שנייה משהו שאמר עמיתנו ירון אברהם אתמול בחדשות 12, הוא פרסם את זה ואמר שהם הגישו את המסמך הזה, הם הגישו את הפרטים האלה, את המידע הזה לצנזורה, היה להם אותו, זאת אומרת, מדובר במשהו ש... המסמך שנמצא לבילד. נכון. זאת אומרת, מדובר, ואגב, פניתי לצנזורה אם זה בשאלה, הם סרבו להגיב על העניין. אבל זאת אומרת שלפחות, ככל שהפרסום של ירון אברהם נכון, ואני מאמין שהוא נכון, הצנזורה הצבאית לא אישרה לפרסם את המסמך הזה מסיבות של ביטחון המדינה. שזו בדיוק השיטה, בעבר. אבל בישראל אי אפשר לפרסם את זה, בואו ניתן את זה לכלי תקשורת בחו"ל, ואז כלי תקשורת ישראלים יצטטו את זה. אבל אני... זה לא שיטה כשזה קורה מלשכת ראש אני רוצה להגיד רק כדי שמאזיננו לא, לא יתבעו בעובדות ובמסגור של לשכת נתניהו, הסיפור פה הוא לא רק uh, של הדלפת מסמך, אלא גם uh, טיפול במסמך, שאיבת מסמך, סילוף וזיוף מידע. הדברים האלה הם כבר uh, ברמה פלילית. ממש מנגנון. פלילית. כן, כן, מנגנון מאוד מסודר. אנחנו... מי שמתמחה בנבחרי הארגון הזה ועוקב אחריו באופן סיזיפי כבר שנים, מכיר את השיטות. אני שוב רוצה לציין שכל זה נעשה תוך כדי מלחמה, מלחמה שהוגדרה קיומית. הניסיונות האלה כל הזמן לנגח את המטכ"ל, את השב"כ, את אמ"ן, כמובן את המפגינים ואת המשפחות, זה תוך כדי מלחמה רב-זירתית. זה פשוט מזעזע, ואסור להתייחס לזה כאל עוד פרשה של... השפעה על נרטיבים, לטעמי <חול> לפחות. תחרו לי את זה למכונת הרעה לביביסטית. אנחנו יודעים איך היא עובדת, כבר הרבה מאוד זמן היא עובדת, אז זה משהו, זאת אומרת, זה חומר בעירה למכונה הזאת, זה איזה דלק, מה זה? אני לא חושב שזאת מסוג הפרשות שהגרעין הקשה של תומכי נתניהו ישמע ויגיד, וואלה, הגזימו. אני כבר לא תומך בנתניהו, זה לא שמה, כי המכונה... כי שום דבר כבר לא עובד בצורה הזאת. נכון, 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 כי המכונה אה, אה, כבר מאוד משומנת ויודעת בדיוק, ומבחינתם יש כבר נרטיב ברור. קודם כל, הוא לא עבד בלשכת נתניהו. זאת אומרת, עדיין, גם, גם זה כעת... זה התקבע כעובדה. אני רואה את זה עדיין בטוויטר שלי בתגובות מהיום בבוקר, כבר אחרי שנתניהו, לא מכחיש, הוא... אגב, גם נתניהו, בתגובתו אתמול, לא הכחיש שהם הדליפו את זה. חשוב לציין את זה. הוא לא הכחיש את זה, הוא היה יכול לומר, לא הדלפנו. זאת אומרת, לבילד לא אנחנו נתנו את הסיפור. הוא היה יכול לומר את זה, הוא לא אמר את זה. הם פשוט באים ואומרים, הנה, תראו ציפור, גם 13, גם רונן ברגמן, איך אמנון אברמוביץ' יודע דברים, איך גלעד קריב. זה המהלך שהם עושים בדרך כלל, וזה עובד להם, אז ברור שהם ימשיכו לעשות את זה. והתגובות של לשכת נתניהו, שיצאו לאורך היומיים-שלושה הללו, לדעתי אנחנו כבר על זה שמונה, תשע תגובות, כאילו, מבלי שפנינו אליהם. אגב, אני אספר פה סקופ, אני פונה לאותו אה, דו, דוסטרי שהוא דיבר עליו, דובר ראש הממשלה, אה, הוא לא עונה לי כבר אה, ימים ארוכים. לא ואני, רק אני, לך, לרוב העיתונאים הוא לא אני עונה. אני מדבר עם הקיר ואני כזה כותב, אני כותב לו כאילו, טוב, אני יודע שזה לדבר עם הקיר, אבל אני בכל זאת צריך לשלוח בקשה לתגובה, אז אנא תגיב לי, 1, 2, 3, ואני לא מקבל תשובות. כי הוא מחכה לתשובות מעורכי הדין, למה? לא, נראה לא לי שהוא פשוט לא... לא, לא, לא אל תיקח לנו. את זה אישית במקרה שלו. הוא לא ירד נעלבת. לבונקר לדעתי מאז שהתברר שהוא לא בכלל לא היה אמור להיות שם. בסדר, לא נעלבתי. אבל אה, אם אתם מתעניינים בספינים, אז הספין החדש הוא בסגנון, בהתחלה אומרים לא קרה, ואם קרה, אז מה קרה? כי בעצם זה לא נורא, לא שום דבר, לא פגע בביטחון המדינה. ואני חושב שהנושא הוא לא איזה אה, תהודה תהיה לסיפור הזה בטוויטר. או ברשתות אחרות. מה שיותר מעניין הפעם, זה מה קורה בחדרי החקירות. אני מזכיר שלשב"כ יש כלי חקירה והיתרי חקירה, שחורגים בהרבה ממה שמותר לעשות בחקירה, אפילו משטרתי. לא נצדיק פה כרגע עינויים, לא, אבל... לא, לא, חלילה, אבל אני אומר, מניעת מפגש וכל מיני טכניקות סיגינטיות, אלקטרוניות שלהם. ולדעתי הסיפור פה הוא לא מה יצייץ אלי ציפורי, או אינון, מה יצייצו ינון מגל, אלי ציפורי או אראל סגל בטוויטר, אלא מה יוציאו בחדר חקירות. אני מזכ כן, תורפה אחת, וזה האם נחקר, מרגיש שזרקו אותו מהר מדי, מוקדם מדי מתחת לגלגלים, ואז יכול להתהפך ולהפוך ליד מדינה. ראינו את זה בעבר. אני אציין שבאמת בפרשה הזאת, ככל שאני יודע, ואני מנסה להיזהר פה וללכת אה, אה, בכפוף לצו, העצורים מוחזקים כמו עצורים ביטחוניים, בסדר? אין עורכי כל... דין. אני אמרתי שהם מוחזקים כעצירים ביטחוניים, אה, וזה לא יום-יומיים. ואני לא יודע מה הדבר הזה יניב, אני מוכרח אה, לציין שבעיניי אה, זו הגזמה אה, להחזיק אנשים בסיטואציה כזאת, ואנחנו עוד נדון בנושא הזה, אני לא רוצה להרחיב יותר מדי, אבל זה המצב כרגע, והשב"כ, יש לו את הכלים שלו, כמו שאורי אמר, אה, וגם המשטרה שמעורבת פה בתיק, אבל המשטרה מעורבת פה בתיק כזה מסביב, אה, ולא בליבת החקירה עצמה, היא מבקשת צווים מבית משפט, היא טוענת. היא עושה פעולות מסוימות, אבל את החקירה עצמה, זה עושים חוקרי השב"כ. אני יכול להעריך, אני באמת לא יודע, אין לי פה ידיעה, אבל אני יכול להעריך שאת הודעת ראש הממשלה שמתנערת מהנחקר, מהחשוד המרכזי בפרשה, מישהו כבר דאג להראות לו. תוך כדי החקירה. אני כמובן מעריך, אין לי שום ידיעה, כי כמו שאמרתי, הוא מוחזק בתנאים של ציר ביטחוני, ולכן אני באמת לא יודע מה קורה בחדר החקירות. ואציין עוד דבר אחד, אולי מפתיע. בדבר אחד, הפרשה הזאת, למרות חומרתה, גם משרתת את חצר נתניהו היום, וזה בעיניי נושא של uh, מה על סדר היום. אני חושב שהכותרת המרכזית של אזרחי ישראל היום, מעבר להרוגים שלא מפסיקים להגיע, הייתה צריכה להיות, למשל, התקציב הנורא והגזרות והקפיצה המתוכננת במחירי התחבורה הציבורית. וחוק? משישה שקלים לשמונה שקלים לנסיעה. אבל גם על זה לא ידברו היום, והנה גם אנחנו בסוף נועצים שיניים בפרשה שהיא הרבה יותר סקסית. ואני אזכיר גם את חוק ההשתמטות, שמנסים לקדם דרך חוק המעונות, מימון המעונות. גם זה דבר שעכשיו נדחק לשוליים. Uh, והפרשה הזאת משתלטת על סדר היום. גם החטופים, המלחמה שלו נגמרת, יש הרבה דברים שקורים על סדר אנחנו, היום. אנחנו לכאורה בתוך משא ומתן על, על החטופים אחרי הרבה שבועות שלא היה בהם משא ומתן, ואנחנו, אלה הכותרות שהיו צריכות להיות היום ב ב ב בעיתון. Uh, הסדרה בלבנון, כאילו תראה כמה אירועים יש כאן, ובאמת... אגב, לדעתך, אם הסיפור הזה לא היה יוצא ולא הייתה את ההדלפות האלה, הייתה כבר עסקת חטופים או שאנחנו לא שם? אני לא יודע לומר את זה. לא, הנושא בעסקת חטופים הרי היה בסוף שצריך להחליט עליה משני הצדדים. הקרב היה תעמולתי תודעתי, אבל זה לא שהיא עמדה לאיזושהי הצבעה או למשאל עם. אז אי אפשר להגיד שההדלפות האלה והפרשה הביטחונית הזאת מנעה את עסקת אני, החטופים. אני חוזר שוב על מה שאורי אמר, שאנחנו לא יודעים האם לא בודקים אחורה. אני יודע לומר שבספטמבר, ושוב אני אומר, תציבו את הדברים על לוח הזמנים, כמו שעשינו אתמול בכתבה, לא היה איזה נקודה שבה נגיד מחכים לתשובת ישראל בשלב הזה, ואז מנסים לטרפד ולהשפיע או הצבעה בקבינט. לא היינו שם. להפך, המגעים די היו כבר uh, במיצוי כאילו של dead end, בגלל ההחלטה של ישראל על ההישארות בציר פילדלפי שקרתה יומיים, אם אני לא טועה, לפני רצח החטופים או לפני המחאות לכל הפחות. Uh, ובגלל זה אני לפחות סבור, וזה מה שכתבנו אתמול, שמטרת ההדלפות לביד, לג'ויש כרוניקל וההתעלות באותו מסמך מינואר שפרסם עמית סגל באופן פומבי ואימוץ שלו באופן פומבי על ידי ראש הממשלה, הגיעו במטרה לסכל את המחאה. אגב, יש לציין, לא רואים מה שסיכלו את המחאה. חשוב לומר את זה, הציבור לא היה טיפש. העובדה היא שהיו, אמנם לא היו יותר ימים של אמצע שבוע של אלפים, אבל היו עוד שתי שבתות. שההפגנות המשיכו בבגין, המשותפות, המטה ומשפחות בגין, שזה פלג נוסף, וההפגנות היו הפגנות ענק. אז מה סיכל? נסראללה והמלחמה בלבנון? הגבלות התקהלות. נכון לה, להיום, עדיין מותר 2,000 איש בתל אביב. אתמול, אגב, לראשונה מאז הגבלות ההתקהלות היה יותר מ-2,000 איש בדרך בגין. וגם צריך לומר שנייה משהו לגבי הפרשה הזאת והמשפחות. הפרשה הזאת מסעירה את המשפחות, מהרגע שהם הבינו את זה. אני יודע כי הן פונות אליי ושואלות. ואני יודע שהיה שיח מאוד רציני במטה, מה לעשות? היו קולות לכאן ולכאן, כולל אולי לבקש להשאיר את הצאפ כדי לא לפגוע בסיכויים לעסקה, היה הרבה קולות בתוך המטה. היו שאלות, האם נכון לנו? שהצו יוסר והפרשה תפורסם, או לא נכון לנו מבחינת עסקה ומידעים לעסקה. שאולי נתניהו פתאום תהיה מוטיבציה לסגור עסקה כדי יודע. אני להשאיר אני את הדבר הזה? אני לא יודע, אני יודע לומר מה השורה התחתונה. השורה התחתונה, אתמול בשעות הערב במוצאי שבת, עיניו צינגאוקר מגשה בקשה לבית המשפט, שהיא מבקשת להצטרף לכלי התקשורת ולהסיר את צו איסור הפרסום. כמו מה שקורה לאורך... היא בכלל צד לסיפור הזה? ברגע, וככה היא גם ניסחה בבקשה שלה, שהסיפור מתכנס סביב החטופים, היא צד לסיפור. העובדה היא כזו: 1. מנחם מזרחי השופט, שהוא יודע מה קורה בפרשה, אני לא, וחשוף לתיק, לא, עברו, לא עברה יותר משעה עד שהוא נתן החלטה, מהבקשה שלה, שהיא תגיע ו וישמעו אותה, הוא רוצה לשמוע אותה, אותה או את עורכת דינה גבי לסקי. אה, אני לא קיבלתי החלטה כל כך מהר, לצורך העניין הבקשה שלי, לקח אה, שעות ארוכות, יותר מ-12 שעות, עד שהוא קבע את הבקשה לדיון. אה, ובסדר, מעמדה של עיניו צינגאוקר הוא ברור. ודבר שני שאני רוצה לומר זה שבסופו של דבר עינב צינגאוקר כמו לאורך כל המאבק הזה מתווה את הדרך אה, למאבק ומובילה אותו והיום בבוקר התבשרנו שמטה משפחות החטופים בנפרד הגיש בקשה גם הוא להסיר את הצו והם אה, אה, ידונו ויטענו גם היום בבית המשפט מאותו הסיבה. אורי נסיים אולי עם כן ניצחון של משפחת נתניהו, יש שיפוצים בווילה הבוקר אני מפרסם תמונות שקשה לפרש אותן אחרת, מה שרסיס אחד של כתבם יכול לעשות, סמי-טריילרים, מנופים, בולדוזרים. השיירה נוסעת. השיירה נוסעת, הכלבים פה המשיכו לנבוח בפודקאסט כמיטב יכולתנו, אבל שבועיים בלבד, אני חושב שזה שיא עולמי, בטח שיא ישראלי, אחרי שנה שהמדינה הזאת מופגזת, רסיס אחד של כטב"ם, ויש לנו כבר תחילה של עבודות... זאת לא רק התריס שהתקלקל שם, זה משהו הרבה יותר מסיבי. לא, זה כמובן מנוצל כרגיל לעבודות בינוי, שיפוץ ומיגון מסיביות ביותר. מה לבריכה? אני עוד לא הצלחתי לקבל מצב... אמיתי, מה מצב המים נושא שם. בבריכה, אבל אני מקווה במהלך היום לפרסם גם דברים מעניינים בנושא הגינון. בוא נגיד ככה, הולכת להיות תנופת בינוי וגינון מאוד רצינית בגלל רסיס הכטב"ם הזה. צריך להחזיר לאויב. אני מקווה שיעשו את אותה תנופת בינוי, גינון וכיוצא בזאת גם בקריית שמונה, גם במנרה, אתה יכול להמשיך גם לקבוע. במקומות אחרים שאני הייתי בהם, במטולה, mm -hmm. שעדיין חרבים והרוסים. הלוואי. בר פלא, גורי משגב, תודה רבה. תודה. תודה. כמה שנים ישראל נמצאת בתוך מחאות, אנחנו הכרנו את המחאה סביב ההפיכה המשטרית, אחר כך ההפיכה סביב החטופים, המלחמה, אנחנו נדבר עכשיו למה המחאות מסוימות מצליחות, או מצליחות לפחות, לפי שזה נראה בתקשורת, ואחרות לא. שלום פרופסור אדם שינאו. שלום ליאור. אז אתה מבית הספר למשפטים באוניברסיטת רייכמן, ומפרסם עכשיו מחקר שדן בדיוק בשאלה הזאת. אז מה עובד ומה לא עובד ומתי? השאלה מה עובד היא שאלה מאוד מאוד מורכבת, משום שבכל מקום יש אה, נסיבות שונות וזמנים אה, שונים וטקטיקות שונות, אז קשה לדעת מה עובד ומה תופס את תשומת הלב הציבורית. אבל המחקר שלי, בגדול, מה שאני מנסה לשאול זה שאלה אחת. אומרת, למה באמת המחאה נגד הרפורמה, נגד ההפיכה, הייתה כל כך מוצלחת, כל כך סוחפת, אה, חסרת תקדים במובנים ישראלים, ולמה המחאה נגד המלחמה פחות תפסה? שזה זה עכשיו... אתה מודד במספר אנשים אפשר למדוד את זה כמובן, זאת אומרת, זה אפילו לא צריך למדוד, כי זה ברור שמחיה כמותית, אבל גם עמדות ציבוריות וגם סקרים שנעשים וגם נתונים אחרים. תשובה אחת שאני מספר לאנשים על המחקר הזה, זה יגידו לי, טוב, ברור, מה אתה בכלל משווה? זה תפוחים ותפוזים, כן? לרפורמה כולם התנגדו, אבל במלחמה יש תומכים רבים, כולל אלה שהפגינו נגד הרפורמה. אבל אולי דווקא הפוך, הרפורמה זה מסובך, עילת הסבירות שאף אחד היום אפילו לא עד הסוף מבין מה זה הדבר הזה. דיונים משפטיים, פה מלחמה, לא מלחמה, זה הרבה יותר פשוט. הרפור... הרפור... ההפגנה נגד הרפורמה הצליחה במובן הזה שהיא הצליחה להנגיש או לתווך לציבור באמת דברים נורא נורא מורכבים. שאני מלמד אותם סטודנטים למשפטים, כמו שבשיחת התגברות. דמוקרטיה את הברות. לא דמוקרטיה. כן, עכשיו, מה שאני רוצה לומר זה שאני לא בוחן את השאלה למה המחאה נגד המלחמה בהכרח לא הצליחה, אלא למה דברים שנעשו בארץ בזמן המלחמה לא זכו להתנגדות? כלומר, אם נחזור רגע לרפורמה, אז הסיסמה של אנשי הרפורמה הייתה, אנחנו נלחם על דמוקרטיה, אנחנו נלחם על שלטון החוק. זו הדמוקרטיה האמיתית. בדיוק. ועכשיו... מהר מאוד אחרי שהמלחמה התחילה, מה שאנחנו רואים זה פגיעות בדמוקרטיה בתוך ישראל, כן? חקירות רבות על הסתה וכתבי אישום נגד ערבים שמתבטאים ברשתות. אבל זה נגד ערבים, ולאף אחד לא אכפת. רגע, הנה, אתה מגיע כבר לשורה התחתונה, נכון? אנחנו רואים אחר כך את הסגירה של אל-ג'זירה. אנחנו רואים דברים שקורים בשדה תימן. אנחנו רואים מעצרים לא חוקיים. אנחנו רואים פגיעה בזכות להפגנות נגד המלחמה. בהתחלה אפילו בג"ץ תמך במשטרה ולא אישר שתי הפגנות. ועכשיו לכאורה, אם אני הייתי מתנגד לרפורמה, והיה חשוב לי חופש הביטוי וזכויות אדם וקשתון לחוק וכולי וכולי, הייתי צריך להתייצב גם שם. והשאלה היא באמת, למה זה לא קרה? פה זה פוגע אולי בחירות שלי, ושם זה פוגע בחירות של ערבים, שהחירות של ערבים כבודה במקומה מונח, אבל היא לא החירות שלי. נכון, עכשיו, צריך לשים לב שיש קשר בין שני הדברים. משום שאיך המחאה נגד הרפורמה הומסגה, הומסגה כ... הזכויות שלנו בסכנה, של כל ישראלי. שאגב, הערבים לא היו חלק מהסיפור ש... הזה מ... כבר אז. מובילי המחאה, אז זה לא מקרי שהערבים, בגדול, כן? היו גם, ח... גם חריגים, כן. וכמה כן. דוברים, בחיפה וזה, אבל היו נושאים שלמים, שלמים שלא היו חלק מהדיבור על הרפורמה, שה... שה... שהיו צריכים אולי להיות מומושגים באמצעות הדמוקרטיה. כן? כלומר, למשל, הכיבוש. כן? כמעט 60 שנה הכיבוש, אין ספק שזה לא בדיוק מאיר את ישראל באור דמוקרטי מאוד טוב. דווקא דו דו יפו, חיוו את אנשי הצבא, אחים לנשק אחים לנשק השגת הון פוליטי חברתי בסיפור שלך. והם של... לא חיים ביחד עם ערבים, כמו שראינו בכמה מקרים. אז הכיבוש לא היה בסיפור, הפשיעה בחברה הערבית לא היה סיפור, האפליה של אזרחים ערבים. עכשיו, לכן, כשאתה שואל, ערבים, בזמן הרפורמה, בזמן אמת, למה אתם לא משתפים במחאה? אמרו, תשמעו, אנחנו לא תומכים בר... בר... ברפורמה. ממש לא, אנחנו... המצ... המצב שלנו גרוע, וזה יהיה אפילו עוד יותר גרוע. אבל אנחנו מרגישים שהוויכוחים הם ויכוחים פנים-יהודים. כן, זה ויכוח שלכם, לא שלנו, ואנחנו לא רוצים להצטווה. עכשיו, כשאתה ששואל... שואל את ארגני המחאה, למה אתם לא פניתם אליהם? למשל, היה ראיון, למשל, עם, אני חושב שניר גונטאז' מהארץ, כן, עם משה רדמן, אז, אז ניר גונטאז' שואל אותו, okay, אוקיי, אבל מה לגבי הכיבוש? אז הרב מתפתל, כן, תשמע, זה נכון, אבל אי אפשר הכל בבת זה אחת. זה לא טוב, אבל נחכה עם זה כך. יום אחד. כלומר, המחאה רצתה הרבה מאוד קהלים, סוגים שונים. גם, היא רצה גם ימנים כמובן, והיה חשוב לציבור שהוא גלה גם דתי, כדי להראות שבעצם אין כאן עניין פוליטי. כלומר, מה שהמחאה רצתה לעשות, זה בעצם לקחת פרוגרמה פוליטית של רפורמה, ולעשות לה דה-פוליטיזציה. ולהגיד משהו כמו, לא משנה מי אתה ומה אתה, ולא משנה אם אתה ימני או שמאלני או חילוני או חרדי, כולנו צריכים להתנגד לרפורמה, כי היא פוגעת בזכויות של כולנו. הדרך היחידה לעשות את זה, זה בעצם להציג איזשהו מצג ניטרלי. שממסמס או ממסך או לא מדבר על הכיבוש או על האפליה או על בעיות אחרות, וככה אתה אולי תוכל להשיג את הקהלים האלה. תחבר לי את זה ל"רק לא ביבי". אז, תראה, אז המחאה נגד הרפורמה כמובן הורכבה גם מאנשי "רק לא ביבי" שהמשיכו את הפעילות שלהם מקריי מיניסטר וכולי, שכמובן רואים בנתניהו את מקור כל הרע וזה, אבל זה היה גם רחב יותר. כלומר, ברור שהם היו אה, נקודת כובד רצינית במחאה, אבל לא רק זה. עכשיו, במלחמה, מי שבעיקר נפגע זה שתי קבוצות. אחת, כמובן, אזרחים ערבים פלסטינים, אז אתה רואה את כל הפגיעה בחופש הביטוי ובהליך הוגן ומעצרים יכולים של ערבים. אבל זה לא חופש ביטוי שלך ושלי, זה חופש ביטוי של אחרים. עכשיו, בדיוק, ולכן, עכשיו, הערבים לא היו חלק מהמחאה נגד הרפורמה, בגדול, ולכן גם אנשי המחאה לא הלכו לכיוונם של הערבים. כלומר, כאשר הממשלה עושה, פוגעת בעיקר בערבים, או באיזה קומץ, נקרא לזה, של שמאל קיצוני, מה שנקרא שמאל רדיקלי יהודי, זה לא מעניין את אנשי המחאה. משום שאלה לא קהלים שהיו שם מלכתחילה. הרי אדרבה, הממשלה, קח את הגוש נגד הכיבוש, שהיה לו חלק מסוים במחאה נגד הרפורמה, זה גוף שכמעט תמיד היה באיזשהו חיכוך עם אחים לנשק. הם בא... שמו אותם בצד, הם היה הורידו שלטים. גם כמה חיכוכים גם אלימים קצת, ודריסה של שלטים, ביד... כל מיני דברים. כלומר, הם היו איזשהו נטע זר במחאה. למה? כי המחאה נגד עילת הסבירות הייתה בקונסנזוס של הציבוריות הישראלית ונגד המלחמה לא? ברגע שאתה מסביר... שה... שהמהלכים האלה אחר כך נועדו גם לשרת כל מיני פרויקטים, כמו התאחלות או כיבוש או דברים אחרים, התק... פוטנציאלית, מבחינת החברה האלה אולי של רדמן ושגמר ברסלר ואחים לנשק. זה לא הקהל שלהם, זה לא האג'נדה שלהם. עכשיו, זה לא שהם בהכרח בעד הכיבוש, כי כן? אני לא אומר שכל האחים לנשק הם רוצים התנחלויות, ממש לא, אבל הם רצו לייצר תנועה שהיא מוצלחת. עכשיו, במובן הזה, אפשר גם להגיד שהם לא טעו. כלומר, כן, יש אפשר לדבר על ההצלחה של המחאה נגד הרפורמה בבלימה של הרפורמה. נכון שהמלחמה גם בלמה אותה, אם כי כמובן גם אפשר לדון על איך הרפורמה משיכה היום, עם כל מיני דברים קטנים, אבל בגדול, בוודאי שהיא גרמה, לכל הפחות, היא גרמה לה אבל, הש... אבל אם אנחנו מסתכלים על המחאה הזאת כ... אה, האם באמת הצליחה אה, להנציח או להשריש ערכים ליברליים לטווח הארוך בישראל, ולא רק כאלה שמיועדים לי, להתמודד עם הרפורמה, כאן אנחנו צריכים להיות לא, יותר סקפטיים. למה לא? דווקא כל מיני חוקרים מדברים על זה שכל כך הרבה אנשים יצאו למחאות. הציבור הישראלי התייצב, לא ישן, זה ביטוי מאוד משמעותי לדמוקרטיה. השאלה אם אנחנו רואים פה בעצם התייצבות שהיא סוג של נס, כי היא נמשכה הרבה מאוד זמן, 40 שבועות יותר, אבל היא בגדול חד פעמית, כלומר מוסגרת בצורה מסוימת, ו, זאת אומרת, אם למשל היום הממשלה הי, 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 הייתה שוב רוצה להחזיר חלק מהרפורמה, האם היו <עש> או מורים אותן הפגנות, אני לא בטוח, אבל בכל מקרה היא הייתה מאוד ממוקדת. זאת אומרת, לא ברור, הנה עכשיו עובדה, כשפוגעים באותם מיעוטים מוחלשים, אז איפה שקמה ברסלר? איפה משה רגל? זה רדים? לא מעניין איפה... אותה. כן, זאת אומרת, זה לא שהם בעד הדברים האלה, כן? אבל זה באמת לא נמצא באג'נדה שלהם. אבל למה זה לא נמצא באג'נדהם? כי אני חושב שמה שמעניין מאוד, מה שקרה במחאה, שבעצם, שלא מתכוון, היא עונה על השאלה מי הוא ישראלי. כלומר, מי זה הבודי פוליטיק שנגדו מוחים? מי זה חלק מהקולקטיב? מי זה? <שמע> נתניהו יגיד שזה האליטות הישנות שיצאו למחאה? כן, אבל המחאה בעצם ניסתה לדבר בשם כל הישראלים. זאת אם אתה ישראלי, אתה צריך להיות א לא משנה מי אתה ומה הדעה הפוליטית שלך. עכשיו, ולכן אני חושב שאחד המכשירים המרכזיים שבהם היא עשתה את זה, למשל, זה למשל ההרמה על נס של הכרזת העצמאות, שזכתה לעדנה, כן? הגיליונות של הכרזת העצמאות הונפו ברחוב, הודפסו, ואנשים אמרו... גם הסטיקרים, הדגל, הסטיקרים לאגב. וכולי. עכשיו הכרזת העצמאות, אפשר לדבר על דברים הטובים שבה, או דברים שפחות טובים שבה, אבל זה לא המסמך המכונן שכנראה של לפחות 20% מהאזרחים הישראלים. אבל היא המשיגה את המחאה ככזאת שקשורה לבודי פוליטיקה ישראלית. עכשיו, חלקים בחברה הישראלית נפגעים מאוד, נפגעו מאוד, אחרי השבעה באוקטובר, ופתאום, עצם האי-התייחסות אליהם, אגב, לא רק במחאה, גם בתקשורת, גם בהרבה מאוד מקומות אחרים, היא בעצם, מה היא מסמנת? אתם לא חלק מאיתנו, אתם לא חלק מהקולקטיב. ובעצם, אתם אולי אפילו, אתם אזרחים, אבל אולי באיזשהו מקום אתם... אני לא אגיד גיס חמישי, כן? אבל אתם, אה, אה, הנאמנות שלכם היא קצת אה, לא מו... היא על תנאי, כמו הדרישה תמיד לגנות. קודם כל, מכל חבר... אתה מגנה, אתה מגנה, דבר שלא ישועלים חבר כנסת יהודי אף פעם. כלומר, הם לא פה ולא שם. הם לא אויבים גמורים, כי הם לא עכשיו נלחמים גם בעזה, ולא... והם לא גם בדיוק אולי אזרחים מלאים. ואם הם לא אזרחים מלאים, אז המחאה שהייתה מאוד, כאילו, בשביל האזרחות הישראלית, לא מתגייסת עבורם. עדיין, סוף סוף תחזירו לנו תשובה, שאתם הולכים להשקע את הבן שלי, את הבנים של כולם. לא! למה המחאה סביב החטופים לא עבדה? זה כן איזשהו רגש ישראלי, ומשפחות החטופים מדברים על זה שהערבות ההדדית, ואנשים יצאו לרחובות, ואנחנו זוכרים את סיפורי רון ארד וגלעד שליט, ופה... זה לא עבד, אנשים לא יצאו לרחובות, מדי פעם יצאו, אבל זה דוכא מאוד מאוד מהר. אבל לכאורה זה אותו רגש שגם אחים לנשק דיברו עליו, גם שגם פרסלר יכולה להתחבר עליו, למה זה לא? המחאה בעד שחרור החטופים היא מת שונה מאוד במחאות החוק, כי היא לא מחאה על זכויות במובן הרגיל, או על דמוקרטיה, או על שלטון החוק. עכשיו... זה כן סמל ישראלי. כן סמל ישראלי, אבל יכול להיות שהסמל הישראלי הזה, הוא הרבה פחות חזק כיום ב-2024, מאשר סביב רון ארד, או אנשים ש... כי זה אדם אחד ולא מאה? גם א� שעדיין נמשכת, וגם אני חושב שהחברה הישראלית היום היא הרבה יותר, לא רק מקוטפת, היא גם הרבה יותר פרגמנטרית. כלומר, האתוס הזה, שכביכול אפיין את החברה הזאת בשנות ה-70 וה-80, הוא במידה רבה נעלם, כי יש ציבורים שמאוד מזוהים עם קו אחד ולא עם קו אחר, והכיתוב הזה מאוד מרחיק, וזה לא רק כיתוב, שאני אומר כך כיתוב זה גם שנאה. כן, כמו שאנחנו מדברים על הפגנות נגד המוחים, נגד החטופים. הקללות, וחבל שלא עשו לכם ככה, וחבל שלא השמידו את הקיבוץ. אלה דברים שלא היה סיכוי שהיית שומע נגד המשפחה של רון ארד או אלה שתמכו ברון ארד, כן? אז אני חושב שדברים שהיו גם מובנים מאליהם בישראל, היום פחות מובנים בישראל בגלל ההתמגזרות של החטופים. אבל גם החברה בסבירות 20. היה ההתמגזרות הזאת, ושם זה עבד, ובחטופים לא. כי בסבירות, אני חושב שאם זה היה רק הסבירות לבד, זה לא היה עובד. כלומר, שהסיפור של הסבירות כבר בא לידי ביטוי בקיץ 23, זה כבר היה את ההתגברות ודברים אחרים שהם יהיו חלק מחבילה, ואז כבר אמרו זה כבר קשה to disentangle את uh, uh, הדברים. אז זה דבר אחד למה החטופים לא הצליחו. אבל גם החטופים, אתה יכול לחבר את זה עוד פעם לחוק הגיוס ושחרור החרדים. יש הרבה דברים שאפשר יהיה לחבר לאותו סיפור. ויש גם טיעונים אחרים, כמובן, נגד סיפור הזה, שאנשים חושבים, קודם כל, כול כמובן במלחמה עכשיו, וזה מעסיק אותנו יותר, וגם אומרים, אנחנו... טריים אולי מעסקת חטופים אחרת, מעסקת של... שליט, ואנחנו צריכים עכשיו לעשות עד כמה שזה כואב, איזשהי שיקולים בעד ונגד, ומה יקרה אם הם ישתחררו, ואת מי נשחרר תמורתם, ומה יקרה אם ניסוג מעזה לגמרי, וגם לזה יש מחיר, וצריך לדבר על המחיר הזה, ואז האמביוולנטיות הזאת. עכשיו, מה אני חושב הבעיה? הבעיה שהרבה פעמים, הרבה מהאנשים האלה... או המנהיגים שמציידים בטיעונים האלה, לא אומרים את הטיעונים האלה. אין להם לב או יכולת לבוא ולהגיד, עשיתי את התיעדוף, ואני מעדיף שעכשיו הם יהיו בעזה, כי אנחנו צריכים להמשיך את המלחמה. הם לא בדיוק אומרים את זה. כי אם היו אומרים את זה, זה היה אולי גורר ביקורת ציבורית. אז הם אומרים כל מיני דברים כמו, חמאס לא מסכים, חמאס לא זה. לא כאשר, עכשיו, נחכה, ננצח. העמדות של חמאס הן ברורות. העמדות של חמאס אומר באופן קונסיסטנטי, רק תמורת סיום המלחמה ונסיגה מוחלטת ו שלנו הוא באמת מאוד שונה עכשיו. זה יכול להשתנות פתאום? זאת אומרת, פתאום נושא החטופים יתפוס, אנשים יצאו לרחובות, אולי על רקע הפרשה הביטחונית עכשיו וההדלפות סביב נתניהו, אנשים יבינו שפה מכונת הרעל... שינתה את דעתם והם צריכים ללכת לכיוון השני, שזו הייתה העמדה המקורית שלהם? אני מאוד מאוד סקפטי שזה יכול להשתנות. זאת אומרת, קודם כל, וזה יישמע אולי נורא ואיום, ככל שיהיו פחות חטופים, אז כאילו ההצדקה לשחרר אולי תהיה יותר קטנה, משום שאתה תגיע עצמך, טוב, זה כבר לא מאה, אולי זה פחות, אז אולי, אז מה, עכשיו אנחנו נעשה את כל הדברים האלה. וחלקם מתים. כן, וגם אני חושב שגם... אה... גם הזיכרון הציבורי יחסית קצר, וגם היכולת של נושא להישאר בכותרות. זה עכשיו יש לנו את לבנון, ועכשיו יש לנו גם את איראן, והדברים האלה, במתכוון או שלא מבמתכוון, גם תופסים את, הנפ... את תשומת הלב התקשורתית, זה יותר חדש וצריך להתעסק בזה, ובגלל שהם תופסים תשומת לב, הם גם משמשים כדי להשכיח או לדחוק לקרן זווית את הדברים האחרים. וההפגנות נגד המלחמה, כמו שראינו עם בגין בלבנון הראשונה, זה יכול לחזור גם עכשיו, או שגם לא ספגנו מכה מאוד כואבת ב-7 באוקטובר, זה מחיר שישראלים אשר מוכנים לשלם. אני חושב שאני מאוד מתקשה לראות את ההפגנות, למשל שהיה בקבוצה ושתילה, איפה אתה רואה היום אלף איש שמתכנסים סביב דבר כזה היום? אני מתקשה לראות. יש היום הפגנות נגד המלחמה, הן, הן מאוד מאוד קטנות, ואנשים שהולכים אליהם נחשבים כאיזה שמאל רדיקלי או קומץ אה, אה, הזוי. אה, וצריך גם להגיד את האמת, שישראל הייתה, ובטח גם היום, היא חברה מאוד מאוד מיליטריסטית. כלומר, הרעיון של להפסיק מלחמה או לחתור לשלום, היום בוודאי גם נראה איזשהו משהו נאיבי. כן, מי מדבר היום על שתי מדינות? מי מדבר היום לחידוש הסכם השלום? מי בכלל מדבר על שלום? ולכן הסיכוי שמשהו כזה יתפוס את תשומת הלב הציבורית ויביא חצי מיליון מפגינים לרחוב, אתה יודע, never say never, כן, אבל אני מאוד מתקשה לראות דבר כזה קורה היום במציאות שבה אנחנו נמצאים. מה כן? אתה מצליח לזהות מה המחאה הבאה? <laughs> <laughs> לא, אני לא... משפחות החטופים, <laughs> אגב, שהיו פה באולפן ודיברו על איך הם לא מצליחים לעורר את דעת הקהל, אמרו שזה... הם מזועזעים מזה שהקוטג' הוציא לרחובות מיליון אנשים, והם לא. אז... גם הקוטג' הוציא לתקופה מסוימת, אז זה כמובן גם לא היה רק הקוטג', זה הדיור והרווחה והכול, הוציא. באמת אפשר לשאול מה השתנה בעקבות זה. ועדת טרכטנברג וכל מיני. נכון, אבל כמה מהדברים גם יושמו. אני באמת חושב ש... המחאת הקוטג' ומחאת הדיור נגעה כאילו לכולם. כולם צריכים לשלם שכר דירה, כולם צריכים לקנות קוטג'. הם אומרים, וכאן, כולם יכולים וכאן, להיחטף מחר וישראל לא תחזיר אתכם הביתה. וכאן אנשים מרגישים שזה אולי פחות המאבק שלהם, ויש להם עוד מאבקים, כי הקרוב משפחה שלהם, או בן הזוג שלהם, אני לא יודע מה, נמצא עכשיו במילואים, או בסדיר, או הם גרים בצפון ויש כטב"מים, או אלף ואחת, זירת האיומים היום כל כך... אינטנסיבית, שבעצם אין לך אפילו פנאי, אני חושב, ולגבש איזה אסטרטגיה אין גורם מאחד מקולטיבי. אולי. אין גורם מאחד, אין לך יכולת לגבש אסטרטגיה, אתה כל הזמן נמצא גם בסוג של מגננה, שאגב, זה מצב שמבחינת השלטון הוא מאוד נוח, כן? ולכן, כשהמשאבים שלך כל כך מפוזרים, יש לך בעיה של פעולה משותפת, שאין לך, שעל אף אחד אין מספיק כוח ויכולת. לחבר לח... ביחד את כל הגופים האחרים לכדי דבר אחד, ולממשלה בהקשר הזה יש הרבה מאוד כוח, והתקשורת במידה רבה גם משתפת פעולה עם הממשלה, משום שהיא בעצמה לא ביקורתית כמעט בכלל לגבי מה שקורה במלחמה. ניסויים מהאופוזיציה, לה יש מה לעשות? לאופוזיציה תמיד יש מה לעשות, אבל גם האופוזיציה בישראל היא לא בדיוק אופוזיציה. כלומר, לפעמים, כי חלק, האופוזיציה בישראל עוד לא הולכת גם מה היא רוצה להיות. גם היא כל כך מפולגת, זה חושב שצריך ללכת יותר ימינה, זה יותר שמאלה, וזה לא יודע מה הוא חושב. חלק מהאופוזיציה רוצה להראות שבעצם תצביעו לנו כאילו אנחנו הימין האמיתי. כן, אנחנו בעצם באמת נהיה חזקים מול הטרור, אבל בלי השחיתות של נתניהו וכל מה שמתלווה. וחלק קטן מהאופוזיציה מבטא עמדת שמאל, עמדות שמאל נגיד. צריך גם לזכור שבישראל השמאל הוא גם נחלש בצורה מאוד משמעותית בשנים האחרונות, ולכן גם היכולת של אותם, אותה אופוזיציה לרתום קהלים, היא צריכה באמת לבנות קואליציות חדשות, היא צריכה לנסח מסרים, והיא גם צריכה לנסח חזון. כן? קשה אני... עם חזון. קשה עם חזון, אבל צריך להתגבש סביב משהו שהוא חיובי, ולא סביב משהו שהוא שלילי. לפיד של דיבר לי. אגב הרבה זמן על זה שצריך חוקה לישראל, זה לא כל כך תפס, נכון, אבל, אבל חוקה לישראל זה לא חזון, כי זה, זה לא להגיד הרבה, אוקיי, צריך חוקה, אבל השאלה, אלוהים, צריך חוקה. אפשר גם לשאול את השאלה הזאת, השאלה היא גם, מה צריך להיות בחוקה? איך החוקה הזאת תיראה? להגיד, אני רוצה חוקה, מבלי להגיד, מה יהיה מעמד אה, אה, ערבים, או יחסי איובים, מה יהיה דת ומדינה, מה יהיה קשור לשטחים. זה סתם לזרוק את הכדור למגרש ולא לעשות את הכלום. להציע חזון זה להגיד, אולי אני רוצה חוקה, וזה מה שיהיה בחוקה. ומה קורה לגבי השטחים, ומה קורה לגבי יחסי החוץ, מה אנחנו עושים עם הפלסטינים? אלה דברים שמנהיגי האופוזיציה, בין אם זה ימין או שמאל, מאוד מאוד נמנעים מלהגיד... כי זה מרחיק אלים. כן, אבל גם לא להגיד כלום זה מרחיק אלים. ולכן השמאל נמצא באיזשהו אובדן דרך. מכנית המפלגות, לא מכנית השטח. בשטח אני חושב שיש כל מיני גופים שיש להם כל מיני חזונות ודברים. אבל הם מתקשים לרתום את זה, כי הם רוצים, אני חושב, באמת, להביא קצת כמו מנהיגי המחאה נגד הרפורמה. לעשות איזושהי דה-פוליטיזציה של הפוליטיקה, בתקווה שאם נעקוף את המחלוקות המהותיות, אנשים יבואו אליי. ופה זה מתחבל רק לא ביבי, שהרבה יותר קל להגיד, הוא המקור כל הרע, בוא נתאחד נגדו. נכון. ואז מה, מה אתה מוכר? בסדר, אז ביבי לא יהיה. ומה כן יהיה שאלה? נהיה ביחד ונפתור את הבעיה, אולי זו השיטה. אמן. אדם שינר, תודה. תודה רבה. מערכת מגן אור, אותה מערכת לייזר שיכולה לפגוע גם בטילים, גם ברקטות וגם בכתב"מים שמגיעים מהצפון ומהדרום, אמורה להיכנס לפעילות מבצעית כבר בשנה הבאה. אנחנו רוצים להרחיב על זה עכשיו עם דוקטור יהושע קליסקי, חוקר בכיר במכון למחקרי ביטחון לאומי, שלום. שלום, שלום. אז דיברת אצלנו בעבר כבר על המערכת הזאת, אמרנו uh, שהיא באמת מאוד מהפכנית, כי היא בעיקר מאוד מאוד זולה, ועושים עליה ניסויים כבר הרבה מאוד שנים, אז מה יתחדש עכשיו זהו עם אוחנה? קודם כל, המערכת היא לא זולה. הפיתוח של המערכת הוא מאוד יקר. הושקעו בפיתוח בישראל, בחברות שמפתחות כמה מאות מיליוני דולרים. ועכשיו החוזים זה למיליארדים, אגב. ועכשיו החוזה הוא לשני מיליארד שקל כדי לפתח, וגם האמריקאים משקיעים מעל מיליארד דולר בפיתוח. זאת אומרת, זה לא זול. מה שלכאורה זול זה הירי עצמו. זאת אומרת, בעוד שבכיפת ברזל... אתה יורה שני טילים, שהעלות של כל אחד מהם היא בין 50 ל-70 אלף דולר, זאת אומרת, אתה מבזבז בירייה אחת בין 100 ל-140 אלף דולר, פה העלות של הירי זה רק החשמל שהולך, שמעריכים אותו בסביבות 4 דולר בערך. אה, oh, וואו, הבדל משמעותי. פה כן, יורים עלינו evet. אלפי טילים כבר שנה, אז uh, לכאורה המערכת הזאת יכולה לחסוך המון המון כסף. לכאורה, לכאורה. צריך להדגיש שלמערכת הזו יש... בנוסף ליתרונות שלה, יש לה גם חסרונות. ולכן אני רוצה להדגיש פה שזה לא מדובר בנשק פלא, אלא מדובר בשכבה נוספת שתומכת בשכבות הקיימות. ולמה הכוונה? ללזר יש יתרונות, מספר יתרונות. קודם כל, הוא מהיר מאוד. זאת אומרת, מטרות שנעות אלינו מזמן קצר, שכיפת ברזל אין לה זמן אפילו להתעסק איתן, מה שנקרא engagement time, אז הלייזר מגיע למערכת, למשל אם איזשהו טיל, טיל נ"ט או רקטה בורקן, נורט עלינו ממרחק של עשרה קילומטר, הלייזר מגיע לתוך מיליוניות השנייה. זאת so אומרת, מישהו יושב על הגבול, מסתכל ויורה עם איזשהו אקדח לייזר? איך זה עובד? לא, לא, זה לא, תכף אני אגיע גם לזה. הלייזר מגיע למטרה, במיל, בשלוש, אם זה עשרה קילומטר, זה בערך שלושים מיליוניות השנייה, וואו. אוקיי? Okay? ולכן, לכן זה מאוד מהיר, בזמן שכיפת ברזל צריכה זמן, הכנה של כמה שניות, זה א', ב', כיפת ברזל גם מוגבלת בגובה, מטרות שמתחת לארבעה קילומטר, היא לא יכולה ליירט אותן, בזמן שללייזר אין את המגבלת גובה. עכשיו, זה לא שמישהו יושב ויורה, יורה מתי שהוא רואה את הלייזר, אלא המערכת היא מסונכרנת עם כל מערכת ההגנה של ישראל, עם כל המערכת של, עם, של כיפת ברזל, של קהל הדוד ושל החץ, עם כל המערכות האלה היא מסונכרנת. So, ביחד, הכל לפי הכל האיום ו... שמגיע, לפי אמורים להגיב. האיום, לפי סוג האיום, בדיוק. ולכן, זה היתרון שלה בעצם. היתרון שלה כרגע, מה שאני רואה אותו, זה קודם כל להירוץ של, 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 של טילים או רקטות לטווחים קצרים, ומנמיכי טוס, אוקיי? למשל הקורנט, שהוא, שהוא, שהוא טיל נגד, נגד טנקים שעשה נזקים נוראים. הוא טיל מנמיך טוס, ו... ו... והוא נורה במרחק של חמישה, שישה, שמונה קילומטר. הלייזר הוא האמצעי היחיד שיש לו פוטנציאל, לא בטוח שהוא יצליח, אבל יש לו פוטנציאל לפגוע בו ו... ולשבש אותו. למה מדברים על זה כל כך הרבה זמן ולקח כל כך הרבה זמן עד שזה הופך להיות באמת מבצעי? אוקיי, okay, אז אני רוצה פה להדגיש משהו בתור uh, אדם שעוסק קצת בלייזרים. מערכות לייזרים הן מערכות מאוד מסובכות. זה, זה מערכות שבניגוד למערכות אלקטרוניות, פה מדובר במערכת רב-דיסציפלינרית. זאת אומרת, אתה צריך פה הנדסת מכונות, אתה צריך פה... אנשים שמבינים בטכנולוגיות של קירור, אתה צריך אנשים שמבינים באלקטרוניקה, במחשבים, וכמובן, אנשים שמבינים באופטיקה. את כל הדברים האלה אתה צריך לאגד ביחד, וזו טכנולוגיה מאוד מאוד מסובכת, היא לא טכנולוגיה פשוטה. אחרי שעשית את כל הדברים האלה ואמרנו את כל הדברים האלה, אתה צריך גם לסנכרן אותה עם המערכת הכוללת שלנו, שזה גם כן דורש אנשי מחשבים ואנשי אלקטרוניקה. בקיצור, מדובר פה במערכת שהיא סבוכה מאוד. וזה לא איזשהו רכיב שאתה לוקח אה, שני אלמנטים, מחבר אותם ולוחץ על כפתור וזה עובד. מדובר במערכות מסובכות. לפי הדיווחים, מנהיג חמאס יחיא סינואר דיבר על זה שאחת הסיבות שלו לצאת ל-7 באוקטובר הייתה גם מערכת הלייזר. דיברו פנימית בחמאס על זה שעוד מעט המציאות משתנה, והרקטות של חמאס לא יוכלו כך לפגוע בישראל, וזו הייתה הסיבה שבחרו בתאריך הזה. אתה, זאת, עצם זה שאנחנו מדברים כל כך על המערכת הזאת, מדברים על זה כל כך הרבה שנים, אולי זה באמת נתן מידע פנימי לאויב והיה להם למה להתכונן? השאלה אם מה שאתה אמרת זה דבר שהוא מבוסס או איזה שמועה, אני לא, לא מכיר את זה. זה דיווח שהופיע לפי מסמכים של סינואר בצורה רשמית. אוקיי, אז יכול להיות שבאמת סנוואר אה, חשש מאיזשהו אה, מהפך טכנולוגי שאולי אולי, אה, ישבש לו את התוכניות שלו, אבל אני חושב שהלייזר... הלייזר אה, לא, לא היה משנה, הוא לא Game Changer בנושא העזתי, כי כיפת ברזל עובדת מצוין אה, כנגדם, ולכן אני חושב שזה... אם הוא אמר את זה, אז או שהוא לא הבין, או שמישהו סילף את הדברים שלו, כי כיפת ברזל היא עובדת מצוין באחוזי עירות מאוד גבוהים. נגד כל הרקטות, ובמקרים שפספסו, שפספסו אז גם קלע דוד עבד. ולכן אני חושב שההגנה שלנו כנגד הדברים האלה היא הגנה מאוד טובה. מה שכן, יכול להיות שהוא חשב אולי על פצמ"רים, או על רקטות קצרות טווח, בעיקר פצמ"רים לשטחי כינוס של חיילים, ששם הלייזר יכול להיות מאוד יעיל, כי שם כיפת ברזל לא, לא אפקטיבית. אם נדבר באמת על כיפת ברזל בשנה האחרונה, אז דיברו בהתחלה על 92% של הצלחה, אומרים אפילו שעכשיו זה יותר. עצם זה שכבר שנה יורים לנו כל כך הרבה טילים, ובסך הכול הנזק לעורף היה מאוד מאוד מוגבל, הצלחה מטורפת, לדבר? זה הצלחה מטורפת לדעתי? זה הצלחה מטורפת משתי סיבות. קודם כל לחיי אדם אין מחיר. בהתקפה שהם עשו ב-7 באוקטובר, הם ירו 3,000 טילים, למיטב ידיעתי, במרכז לא נהרג אף אחד, אבל זה למיטב ידיעתי. אני חושב שבמיטיבות נפגעה משפחה אחת יותר מאוחר. שזה חבל, כמובן, כל נפש שנפגעת זה חבל, אבל ההצלחה היא מטורפת. 3,000 טילים, כמו שאמרת. 3,000 טילים עם אחוז מזערי של נפגעים, שכמובן כל נפגע זה 100%, אנחנו לא מזלזלים בזה חלילה. אבל, אבל... בלי המערכת יכולנו לדבר על מאות הרוגים אפילו. מאות הרוגים, וזה נותן חופש פעולה לדרג המדיני. כי אם לא היה לו את החופש פעולה הזה, אז הדרג המדיני היה חייב מיד לפעול, וכשאתה עובד תחת לחץ, אתה יודע שיכולות להיות הרבה הרבה טעויות. אז א', זה חוסך לנו, זה חוסך בחיי אדם שלזה אין מחיר, זה חוסך במחיר של תשתיות, וזה נותן לדרג המדיני חופש פעולה. שהוא יכול לעבוד ו... ולעשות את הדברים בצורה הכי אפקטיבית שהוא יכול לעשות. אבל דיברו כן על ריבוי של המערכת, זאת אומרת, אם יש יותר מדי טילים שנורים בבת אחת, ושיגמרו גם הכיפות ברזל, ושאין מספיק כיפות ברזל לשים ברחבי הארץ, בגלל איומים גם מצפון וגם מדרום וגם החות'ים, אז בינתיים כל זה לא חווינו. נכון, השאלה של הרוויית המערכת היא שאלה נכונה והיא קיימת, כי המערכת יכולה באמת להתמודד עם כמות מסוימת, אבל אם אתה יורה בבת אחת מטח של, כמו שהחיזבאללה עושים לפעמים, תוך חמש דקות מאה הרקטות וטילים, אז ברור שהמערכת תבחר. היא עובדת בצורה אופטימלית, היא תבחר את הדברים או את המטרות הכי מסוכנות, והיא תוותר על מטרות שהולכות לשטחים פתוחים. זאת אומרת, אם משהו עומד לפגוע במתנס, אז ינסו להוריד את זה ולא שטח פתוח. ואם זה הולך לשטח פתוח, אז היא לא תפגע. אז זה דבר אחד. לגבי הדבר נוסף שיש במערכת, וזה אנשים צריכים להבין, זה השברים שנופלים. השברי יירוץ שנופלים, או מהרקטה הנפגעת, או מכיפת ברזל, הם שברים מאוד מסוכנים. שמזה נופ... ראינו נפגעים, נפגעים רבים בתקופה האחרונה. נפגעים אנשים, כן, כי השברים האלה נופלים לאט-לאט, כי מה שקורה, הם מתפזרים באטמוספירה ונופלים לאט-לאט. כי יש חיכוך. גם רחוק, אגב. כן, מתפזרים רחוק ונופלים לאט-לאט כי יש חיכוך, ולכן אומרים לחכות עשר דקות. עשר דקות זה לא שמישהו המציא את זה, אלא פשוט, הם נופלים לאט-לאט בגלל החיכוך. עכשיו, בגלל החיכוך הם גם מתחממים, זאת אומרת שדבר כזה פוגע בבן אדם, הוא יכול לגרום לו, אם לא יהרוג אותו, לקוויות נוראות. אז, אז זאת הסיבה. עם זה יש מה לעשות? לציית להוראות של פיקוד העורף, קודם כל. זה הדבר הכי חשוב. אבל מבחינה טכנולוגית כן. לגבי העתיד. מבחינה טכנולוגית לגבי העתיד, הכוונה היא לעשות יירוטים כמה שיותר רחוק בשלב ה... בשלבים המוקדמים של, ה... של ההמראה, כדי שהשברים ייפלו באז... באזור. של האויב, בשטח האויב. דבר שני, שזה אחת התקוות שלנו עם נשק הלייזר, שנשק הלייזר, בגלל המהירות הפעולה שלו, בגלל מיליוניות השנייה, הוא יפגע, הוא יפגע בטיל או ברקטה שנשלחת עוד באזור השיגור, בשניות הראשונות או בחלקיקי שניות הראשונות של השיגור, ולכן כל השברים יפלו, יפלו בשטח האויב. אם נתמקד באיום הכטב"מים, שזה אולי האיום היותר משמעותי לפחות בחודשים האחרונים, גם ראינו הרוגים, גם הניסיון ההתנגשות בנתניהו, הלייזר אמור לטפל גם בזה, ואתה רואה בזה פתרון מקיף וכולל? בהחלט. אני לא יודע אם פתרון כולל, כי אני לא אוהב להשתמש במילה כולל, כי אין לנו 100% הגנה הרמטית. תמיד יש פספוסים, זה לא יעזור כלום. אבל הוא בהחלט כלי מאוד אפקטיבי כנגד הכטב"מים, מהסיבה שקודם כול, ה... הכתב"מים עשויים מחומרים אחרים מאשר טילים, יותר חומרים קלים, אלומיניום או סיבי פחמן, חומרים מרוכבים, שלקרן הלייזר קל יותר אה, לחמם אותם, ולקרום, אותם ולשרוף אותם, בדיוק. ולכן אה, זה, דבר, זה דבר ראשון. דבר שני, קרן הלייזר, מכיוון שהיא מאוד מהירה, כמו שאמרנו, היא נעה במהירות האור, אז היא יכולה בהחלט, גם אם הכתב"ם מתמרן והכתב"מים יודעים לתמרן, הלוא אין שם טייס, אז הוא יכול לתמרן בתמרונים מטורפים, עם ג'י מטורפים. יושב איזה מישהו עם ג'ויסטיק, מכוון, מכוון את זה לאיזשהו כיוון? מכוון אותו, ואין כי... שם טייס, אז אתה יכול, ג'ים מטורפים. והלייזר, קרן הלייזר היא מספיק מהירה כדי, כדי לעקוב וכדי לפגוע במטרה הזאת. ולכן אני חושב שזה יהיה מאוד אפקטיבי, גם ה... דבר נוסף הוא המרחקים הקצרים, הלוא כל המרחקים של הכתב"מים שהם נורים, זה 40-50 קילומטר, קשה מאוד להכין אותה לטווחים האלה, כי בזמן הזה הכתב"ם, שהוא נוסע במהירות של 250-350 קילומטר בשעה, הוא בזמן, במרחקים כאלה קטנים, הוא מיד מגיע לארץ, וגם קשה למטוסי הקראה ולמזכרים לעסוק, זאת אומרת, ליירט אותם. למרות שהיו מקרים בחודשים האחרונים, שמה הוציאו מטוסי קרב שרדפו אחריהם, רדפו, לפעמים פספסו אתמול, לפעמים אתמול פגור. כמו אתמול, אתמול בלילה, אתמול בלילה היה מרדף של שעה, ולפני שבוע היה אותו סיפור, היה מרדף של שעה. ולמה הם לא מצליחים? הם לא מצליחים בגלל, ש... בגלל כמה סיבות. סיבה ראשונה זה הפרשי המהירויות. הכתב"ם נע במהירות של 200-250 קמ"ש, מטוס הקרב נע לך במהירות של 900 אלף קמ"ש, בהנחה שהוא נע בפחות ממהירות הכל, ובהפרשי מהירויות האלה קשה. דבר שני, חתימת המק"מ של ה... של הכטב"מים היא נמוכה מאוד. ו... כמעט כש... לא רואים אותם. קשה, כן, קשה לגלות אותו. זאת אומרת, הבעיה עם הכטב"מים היא בעיה כפולה. הבעיה הראשונה זה הזיהוי, בגלל חתימת המק"ם הנמוכה שלו, והיכולת שלו לתמ... ו... היכולת שלו לתמרן, לעבור בוודיות במקומות שאתה לא רואה אותו. והבעיה השנייה זה כמובן ההירוט. כבר once זיהית אותו, עכשיו לך תיירט אותו עם כלי שטס במהירות של פי שתיים, פי שלוש מהמהירות של הכטב"ם. ולכן מבחינה זאת הלייזר הוא יכול להיות מאוד אפקטיבי. יש נשק נוסף שהתותחי הוולקן, שמונחי המקם שיכולים באמת לעזור. ו... ונשק נוסף שהאמריקאים עוסקים בפיתוח שלו זה תותח מיקרו, מיקרוגל. זאת אומרת, כמו המיקרוגל שלך בבית שמבשל את האוכל ו... ויכול להרוס כל דבר אלקטרוני, אז האמריקאים מפתחים תותח שישדר גלי מיקרו, מיקרוגל... לאוויר, ויכולים לפגוע. כן, בעוצמות גדולות, והם יכולים לפגוע, לבשל את האלקטרוניקה של הכטב"מים, או אולי אפילו, מדוב... הם גם מדברים על טילים, הם מדברים על טילי שיוט. היתרון נוסף של גלי המיקרו זה שהם הם מתפזרים, הם מתבדרים, בניגוד לקרן לייזר שהיא ממוקדת, הם מתבדרים. אז הם יכולים לתפוס מספר מטרות. ועל הדרך זה לא יכול לפגוע גם באיזשהו מטוס? לא, אנחנו מדברים על, על כטב"מים, על נחילי כטב"מים שמגיעים עכשיו. מטוסים כל הזמן נמצאים באווירה של, של, גלי, של, גלי, של גלי מיקרו, כי המק"ם הוא בעצם גלי מיקרו מסוג מסוים, אז, אבל זה בעוצמות נמוכות. אז, אבל אנחנו מדברים פה על, אחת הבעיות בכטב"מים זה הנושא של הנחילים. זאת אומרת, לא כטב"ם בודד. שמגיעים הרבה, מגיעים בו הרבה. בו זמנית, ואז הם מתפצלים. ואז כר, אותה קרן מיקרו, התקווה של האמריקאים היא שהיא תוכל לבשל כמה כטב"מים ביחד. שזה עוד אה, חזון למועד? עוד לא, ח, לא חזון למועד. טכנולוגיית המיקרו היא הרבה יותר מפותחת מטכנולוגיית הלייזר, היא כבר פותחה במלחמת העולם השנייה. בזמן כאלה לייזר פותחה רק בשנות ה-50 וה-60, אז היא הרבה יותר בוגרת. מעט לפני השעה ה-11, אזעקות בלתי פוסקות בכל אזור הגליל המערבי, וגם בעיר נהריה. תוך כדי גל ההתראות, פגיעה ישירה של כתב"ם. באחד מבנייני המגורים בשכונה הצפון-מזרחית בעיר. אני עד עכשיו רועדת ככה, לא, לא מצליחה לעכל את, את מה שקרה. הכתבים באופן כללי זה פשלה ישראלית שלא זיהו את האיום הזה מוקדם מספיק, כי גם במלחמה באוקראינה ראינו את זה, גם לפני זה היו התרעות, ועדיין, עד שלא התחלנו לראות את המגיעים לפה, לא עשינו עם זה כלום. אני יכול להגיד לך מתוך ידיעה, מבלי לפרט, שזה לא פשלה. המערכת חשבה על הדברים האלה, אבל כמו כל דבר, לוקח זמן. זאת אומרת, אם המלחמה הייתה פורצת עוד שנה, שנה וחצי, כבר היה לזה פתרון. היא פרצה בזמן שעדיין הפתרון לא, לא מוכן, אבל אנשים חשבו על זה, ואני רוצה גם להזכיר שבנושא כתב"מים התקפיים, ישראל מובילה. כבר משנות ה-70 היא הפעילה את זה, היא הפעילה במלחמת לבנון הראשונה. טילי שיוט, אמנם, שזה סוג של כתב"ם, אותם טילים ששיתקו את מערכות הנ"מ הסוריות, והיא מפעילה את זה כל הזמן. זאת אומרת, ישראל היא היום עם עצמה של כתב"מים. אבל זה אז... כמו משחקי חתול ועכבר, אתה מתקדם קצת, ואז הצד השני גם מתקדם, אז יהיה את הלייזרים, ימצאו משהו אחר שהלייזר לא עובד עליו. נכון, כי מה שקורה היום, בגלל שהטכנולוגיה היא בעצם פתוחה, יש לך את האינטרנט והכל פתוח, אז גם האויבים הכי פרימיטיביים... אותם אנשים שהם החות'ים שאין להם מה לאכול, אבל הם יודעים לפתוח את האינטרנט ולקרוא את הוראות ההפעלה ולעשות את הדברים המזיקים, שבטח לא מועילים להם, אבל מזיקים גם לאחרים. אבל אם אתה מסתכל על הצד השני, באמת, אחרי שהלייזר מגיע, לאיזה כיוון הם לדעתך ילכו? אני לא רוצה לתת להם הצעות. אני בטוח שהם חשבו על הרעיונות האלה בעצמם. אני לא רוצה לתת להם הצעות, ואגב, אני רוצה גם להדגיש שכל הדברים שאנחנו אומרים הם דברים שהם גלויים. אין פה שום דבר חסוי. כמו שאמרנו, זה מירוץ של עכבר מול חתול, אנחנו מתקדמים באיזשהו כיוון, הם מתקדמים באיזשהו כיוון. איפה אתה רואה שהדבר הזה הולך אולי על סמך המלחמה באוקראינה או במקומות אחרים? טוב, קודם כל יש לנו את האיומים הבליסטיים הסטטיסטיים, זאת אומרת, אותם טילים סטטיסטיים שנורים, שזה איום קיים. זה האיום... איראן בעיקר. כ... כן, אבל האיום המרכזי הוא, הוא איום של טילים מדויקים. זאת אומרת, טילים שהם מונחי GPS או מונחים אינרציאלית, מערכות שהן יכולות להגיע ברדיוס של פחות מ-30 מטר, לפגוע במטרה... זאת ממש בצורה מדויקת, ב לפגוע נגיד בקריה בתל אביב. חלילה, כן, חס וחלילה במטרה מאוד מדויקת. אז זה איום. הוא איום מסוים, אבל מצד שני, התשובה נגדו היא עוד פעם אותן מערכות שלנו, כי למערכת חץ 2, חץ 3, או כיפת ברזל, או קלע דוד, לא אכפת אם הטיל שמגיע הוא מדויק או לא מדויק. היא יודעת את המסלול שלו, והיא מתכוונת, מתוך ידיעת ה... מתוך ניבוי המסלול שלו, היא כבר מכוונת את הטילים הת... שלנו אליהם. האיום היותר גדול שאני רואה אותו, זה כמובן הטילי שיעוט ההיפרסונים. שזה טכנולוגיה... זה ישנו. מה שהחות'ים אמרו שהם השתמשו וישראל <אז> טענה שהם לא. הם לא השתמשו בזה, הם, הם, הם פשוט לא מבינים, לשמחתי הם לא מבינים את הנושא הזה, או שהם לא שיקרו... לא קראו נכון באינטרנט. או, ש, או שהם שיקרו, שיקרו במודע. שלמה זה משמעותי? טיל שיות, בניגוד לטיל בליסטי, יש לו מסלול משתנה, אוקיי? לטיל בליסטי יש מסלול, מסלול קבוע, מסלול היפרבולי קבוע, פחות או יותר. <סת> ולכן... אתה יודע מאיפה הוא יצא ואיפה הוא ינחת. ואיפה הוא ינחת, ולכן אתה גם יודע לחשב את הכיוון של הטיל שלך אליו. לעומת זה, טיל שיעוט הוא טיל שיש לו מסלול... משייט. זאת אומרת, הוא בהחלט יכול לטוס גבוה, לטוס נמוך, לשנות את הכיוונים שלו. אם הוא טס במהירות היפרסונית, במהירות של מעל חמישה, חמישה מח, זאת אומרת, 5,000-6,000 קילומטר בשעה, הוא יכול להגיע תוך זמן קצר מאוד למטרה שלו, והאפשרויות ההירוט הן, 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 הן קשות יותר. הן קשות, קשות מאוד אפילו. כי אין לך מספיק זמן להיערך לזה? א', אין לך מספיק זמן, ב', אתה גם לא יודע את המסלול שלו. לא לגמרי, אפשר, אפשר לפתור את הבעיה הזאת גם, כי בסופו של דבר הטיל שיוט, הוא לא טס בגובה של פני הים, אלא הוא בשלב מסוים עולה לאטמוספירה, משייט לו שם, ואחרי זה הוא יורד בחזרה, אז בשלב הירידה אפשר לתפוס אותו. אבל זה בעיה, זו בעיה ש, שצריכים לטפל בה. וזאת הבעיה העיקרית, במיוחד שמי ששולט בטכנולוגיה הזאת זה הרוסים, הסינים והצפון-קוריאנים. ואנחנו יודעים שאלה מדינות שהן... הם חלק מציר ציר הרשע, אני לא, אני לא רוצה להישמע לא פוליטיקלי קורקט, אבל זה מדינות שתומכות בצורה זו או אחרת ב, במדינות טרור, ובהחלט עלולה לזלוג טכנולוגיה כזו לאויבים שלנו. מבחינת הטכנולוגיה, כשאנחנו רואים שזה עומד להגיע, זה קודם כל מה עושים האיראנים, ואחר כך מה קורה באמת במלחמה באוקראינה? זה ה... שני הטלסקופים שלנו שאנחנו יכולים לראות uh, לעתיד? המלחמה באוקראינה היא, היא לא מלחמה שאינדיקטיבית שא... למשהו, למשהו א... אני אומר, משהו מפתיע או לא צפוי. זאת אומרת, יש שם שימוש מסיבי בכטב"מים, אבל אני רוצה להזכיר לכולם שכטב"מים לא מכריעים את המלחמה. מי שמכריע את המלחמה זה בסופו של דבר האוגדות, החיילים. חיל <עוד> אוויר. זאת אומרת, הצבא של פעם. צבא של פעם, חיל האוויר, בצירוף של טילים, טילים שנורים מהקרקע או נורים מהאוויר, אבל... <עוד> אז כתב"מים זה מה? זה פשוט מפריע להתנהלות הרגילה, פוגע בעורף? זו הבעיה? <עוד> הכתב"מים הם, הם, הם סוג, אני רואה אותם כסוג של מטרד. זאת אומרת, אם אתה מתקדם עם טור שריון... כמו שהרוסים ניסו לכבוש את קייב, ופתאום קדמם פוגע לך בטנק הראשון, השני או השלישי, הטור נעצר. עכשיו, אם יש לך מפקדים כמו מפקדים בצה"ל, אז הם יודעים לפתור את הבעיות האלה בלי בעיה. יש לך מפקדים שאין להם ניסיון קרבי, אז uh, הטנקים שלהם נתקעים והם, והם, והם מחכים. אז uh, הקדמם, אם אני לא רואה אותם ככלי... ככלי מכריע מלחמה, כ-game changer, אבל הם בהחלט מטרד, ואת המטרד הזה צריך לפתור אותו. עכשיו, צה"ל עושה שימוש נהדר בכתב"מים, והסיפור שלנו הוא רק ההגנה מפניהם. וההגנה מפניהם זה לא קושי טכנולוגי, אלא מה שקורה, הכתב"ם בעצם זה טכנולוגיה של המאה ה-20. אנחנו נמצאים במאה ה-21, ו... בעצם צה"ל התכונן לאיומים של המאה ה-21. סייבר ודבר ודברים כאלה. סייבר, טילים בליסטיים, אולי טילים מפרסונים, יכול להיות, אני לא יודע. שזה אולי באיראן, אנחנו מתחילים לראות. בדיוק. צה"ל לא התכונן לסצנריו של מלחמת העולם השנייה, שבה בא לך את, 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 את צי של, של, של כלי טיס ממונעים ממנועי בוכנה ותוקף אותך. הוא לא התכונן לזה כי... עבר הזמן, ולכן גם הוציאו מהסדק את כל התותחי וולקן וכל הדברים האלה. אז זה סך הכל בעיה של תפיסה, תפיסה נכונה, אגב, כי אתה לא מתכונן למלחמת העבר, אתה מתכונן לעתיד. אז זו תפיסה נכונה, ופשוט הערכה לא נכונה, אבל אני, כמו שאני מכיר את צה"ל ואת מערכת הביטחון ואת עם ישראל, אז זו בעיה שתיפתר במהרה. ומבחינת המתקפה האיראנית, איזה טכנולוגיה חדשה ראית שם? לא ראיתי שום טכנולוגיה חדשה, אני הכל ראיתי, דברים ראיתי, פשוט, ראיתי פשוט התקפה מסיבית של ירי של, של 180 טילים בליסטיים, או 130 טילים בליסטיים בהתקפה הראשונה. אבל יותר מוצלח מהפעם הקודמת, כן למדו מהלקחים מסוימים. א', הם למדו מהלקחים, ב', הם גם מ מרבים את תמע, המערכות, הם מרבים את המערכות. יורים המון יורים בתוך פרקמן קצר. יורים המון, אבל בסופו של דבר הכל זה במבחן התוצאה. מה התוצאה שם? אנחנו יודעים, אנחנו יודעים, בלי לפרט, אנחנו יודעים שהתוצאה היא אפסית, שולית לגמרי. היה לא נעים, אבל לא, כמעט לא, לא היו נפגעים. לא היו נפגעים, נפגע פלסטינים, פלסטינים ביריחו, משבר של טיל, והדבר הזה עורר הרבה בדיחות באופוזיציה האיראנית. הנה, כל מה שאתם עושים זה להרוג, להרוג פלסטינים, אז, אז תוותרו על הכבוד הזה. אז מבחינה זאת אני לא רואה בזה שום דבר, שום דבר חדש או מפתיע. Uh, לעומת זה, אני רואה בהגנה שלנו, אני רואה בדברים נהדרים, דברים פנטסטיים. הבחירה של ישראל, אגב, לא להקים חיל טילים, אלא להשתמש במטוסי קרב, לדעתך הייתה בחירה נכונה, שזה בדיוק הפוך ממה שהאיראנים אכן עושים. Uh, אני חושב, עוד פעם, אנחנו מדברים לפי מקורות גלויים בלבד, בלבד אז uh, בהנחה שהאמירה הזאת נכונה, לפי מה שאנחנו קוראים במקורות גלויים, זאת אומרת שהתקיפה באיראן בוצעה באמצעות, באמצעות מטוסי קרב, זה גם בהודעה של אופר צאנל כן. נאמר. כן, וההחלטה הזאת היא נבונה מאוד, כי קודם כל זה נותן לך, נותן לך גמישות. אתה לא חייב לראות את הטיל בליסטי מנקודה מסוימת. זאת אומרת, כמו שדיברנו קודם, הטיל יוצא, אתה יודע איפה הוא נוחת, ופה יש טייס שיוצא לדרך, יוצא. ואז הוא מחליט... הוא, יש... הוא, יכול להגיע, הוא יכול להגיע מכל כיוון שהוא, יכול להגיע ממזרח, ממערב, מכל כיוון. יש לך הרבה יותר גמישות. וכן, ו... ו, כן, ו התוצאות מוכיחות את עצמנו, בלי להיכנס לפרטים, התוצאות מוכיחות את עצמנו. אני חושב שזו החלטה שהתקבלה לפני 20 שנה לעשות פלטפורמות אוויריות. וזה לא נכון לעשות גם וגם? זה נכון, ואנחנו רק יכולים לקוות. ליברמן, השר ליברמן רצה להקים, להקים את זה, ואנחנו יכולים לקוות, אנחנו לא יודעים פרטים, אבל יכולים לקוות שצה"ל עובד על ה... שמשרד הביטחון עובד על הנושא הזה, אבל אנחנו לא, לא יודעים פרטים. אבל אני רק רוצה לחדד נקודה אחת, שעשו את הניסיונות עם החץ, בעצם הטיל שדימה את, ה, את הסקאדים, זה נקרא אנקור שחור, שהוא שלח מ-F-15. זאת אומרת, כבר לפני 20 שנה צה"ל חשב על הפלטפורמה הבליסטית שנורט מהאוויר. ולכן uh, אני חושב שזו החלטה נכונה, ואני מקווה שגם ילכו בעקבות uh, מה שהשר ליברמן הציע, אבל אני לא יודע פרטים על זה כמובן. בשביל קליסקי, תודה רבה. על עוד דבר, תודה לכם. עד כאן הפרק הזה של הארץ השבוע, אנחנו נהיה פה שוב ביום רביעי הקרוב עם פאנל פרשנים מורחב כדי לנתח את התוצאות של הבחירות בארצות הברית, בתקווה שכבר נדע מה יהיו התוצאות ביום רביעי בבוקר, בצוות הפעם, ניצה ברגמן, אמיר פקטו, אסף פרידמן, דן ברומר, נערה מלקין ואברי רוזנצבי. אני ליאור קודנר, להתראות בינתיים.